سيكبر لي حد ومير شو مكشة تسعير لعود بحول المويد قبل شرب كيش منه قال تعود بحول المويد أصبح كيم درسون של אביב وانا משפחה טובה ותמיד קובל איזה עבודה סוגר איתה מהתחלה תראו אני בעל דעת שאני לא עבוד בחול המועד תגידו לי מי עכשיו שאני אכנס לעבודה או לא כי אני את זה לא יכול לעבוד כשמי אני חייב שמור בסדר באמת מישהו קיבל אותו במשכורת טובה אבל פעם איזה חג היה הרבה הרבה לחץ הוא הכריח אותו לעבוד אבל זה חריג מאוד תשמע חריג חריג אבל אבא שלי יש לי רק הבא אחד לא יכול להחליף אותו באחד אני אפטר לכם תפטר אותי זה כבר ידך לעליונה. אתה בעל העסק, ואני בעל הדעה. שנינו צודקים. אתה תפטר אותי, ואני לעבוד בחול המועד. נכון? נשאר חברים אבל. תבוא לשמחות שלי, בשמחות שלך, אין שום שנאה. בסדר. לעבוד שלוש שבועות. שלוש שבועות לעבוד. היה יותר זמן ללמוד, דרך זה בית מדרש, באיזה אחד שמה. לא שאני אומר, למה לי את החברות הזה, שעה משהו? אומר לו, אני בזמן האחרון נתקעתי משני נהגים, אחד לא מרגיש טוב, אחד זה. תשיג לי איזה נהג טוב שיעבוד. אני גם נהג, תיקח אותי. היה לו בית חרושת למאפה, מצויות, כל מיני מצויות של חמץ, של קשר עדיין שם. אומר לו, זה הנהג הזה קיבל 15,000 שקל בחודש. אני התחייתי בסכום הזה, תקדם, שם אני אקבל 10. כבר מהשמיים, שקבל 15,000. אז פיתרו אותו. אז זה נאמר לטובתי, נשבר רגל פרתי. ואחר כך התקדם, עד שהשם זיכה אותו, הוא כבר התבגר האיש הזה של החברה, אמר בו אותי, אתה מנהל, אני רואה שאתה איש ישר וקשר והגון. וזהו. אותו בעל עסק השני, נקרא לי קשיים מסכן, נקרא לי בעיות שמה, ונהיה שכיר. איפה הוא מקבל עבודה? אצל האיש הזה שהתמנה. אמרו לו, יש איזה יהודי חשוב, עם עניבה, ככה, ככה, פפיון, נראה מפרטי. הוא רוצה... הכנס אותו, קם לפניו, שלום עליך, מה שלומך, אדוני, אתה בוס שלי, אתה זוכר כמה זמן עבדתי אצלך. מה קורה אצלך? אמרתי, שאל, היין על רב העסק, היה גנבות, כל מה ש... הסיפורים המלומדים בהם בניסים. אתה צריך עבודה, אני באמת, באמת צריך שני נהגים. בואו תעבוד אצלי. אתה פה לא עובדים בחול המועד. פה המפעל סגור, אני לא עובד בחול המועד.